פרשת שמיני נותנת לנו אפשרות להציץ במשהו על הפלא הגדול של בית המקדש. אתה קורא פרשיות, קורבנות, תמיד, מוסף, קרביים, קרב, הזעה. אתה לא מבין בשביל מה זה. זה נראה לנו לפעמים דברים ממש לא מדברים אלינו. אבל בפרשת שמיני אתה קולט בשביל מה כל זה. שם כתוב שבשעה שבני ישראל עושים את העבודה הנכונה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, כי היום השם נראה עליכם. זאת אומרת, יש פה לא רק נבואה לאדם אחד, יש פה עוצמה לעם שלם. עם שלם זוכה לגילוי אלוקי מעין מה שהיה במעמד הר סיני, מעין מה שהיה בקריאת ים סוף. כך כתוב באמת על קורבן עולה, עולה תמיד העשויה בהר סיני. זה מקום שבו העם מתחבר לאלוקים. כשאדם מתחבר לאלוקים, זה פשוט מבט אחר על העולם. אתה מסוגל להבין איך היהדות, היהודים, איך הנביאים הצליחו לראות מעל ומעבר, אלפי שנים קדימה. אני רוצה לקרוא לפניכם איזה ביטוי של גוי שראה את הפלא העצום הזה של העם היהודי, אחד מהאבות המייסדים של אמריקה, קוראים לו ג'ון אדמס, הוא היה הנשיא השני של אמריקה, וקראו לו אב מייסד, מכיוון שהרבה נשיאים אחר כך הזכירו את הדברים שלו. הוא אמר, אנחנו חייבים כולנו תודה מיוחדת לעם העברי, שהשפיע על כל התרבות העולמית. שלושת רבעי מהעולם הולך על פי הערכים של העם הזה. ההשפעה של הרומאים והיוונים אולי צעצוע לעומת ההשפעה שלו. קרא לכם את הלשון שלו, מה שהוא כותב, דברים ממש מרתקים. הוא כותב, אין ספק שללא היהודים היה העולם מקום שונה בתכלית. ייתכן שהאנושות הייתה פוגשת בסופו של דבר בכל התובנות היהודיות, אבל אי אפשר לדעת זאת. כי כל הדברים, כל התגליות הגדולות של האנושות נראות ברורות ומובנות מאליהם אחרי שגילו אותם, אבל נדרשת גאונות מיוחדת כדי לנסח אותם פעם הראשונה. ליהודים הייתה המתת הזאת. לכן אנחנו חייבים להם את התפיסה שהכל שווים בפני החוק, האלוקי והאנושי כאחד. להבין את קדושת החיים, את כבוד האדם, להבין שיש מצפון פרטי, ממילא גאולה אישית, שיש מצפון קולקטיבי, ממילא אחריות חברתית, להבין שהשלום זה אידיאל, הרבה עמים חשבו שמלחמה זה אידיאל, להבין שהאהבה זה ערך העומד בבסיס הצדק. עוד הרבה נקודות רבות אחרות שמרכיבות את הריהוט הערכי הבסיסי של התודעה האנושית. בלי היהודים, בוודאי היה העולם מקום רק הרבה יותר. היהודים הם רק רבע אחוז מכל האנושות. איך הם עושים את זה? איך הם מצליחים להשפיע על גלובוס שלם? התשובה היא בית המקדש. שם הם זוכים להתחבר כבני אדם לאמת האלוקית, האינסופית. כשאדם מתחבר לאמת הזאת, זה משהו ש... אין לו ערך, אי אפשר בכלל להבין את ערכו הגדול. ולכן הם מזהים את האמיתיות הגדולות ביותר של התרבות האנושית, ומנחילים אותם לכולם. זה היה כוח של האבות, שהשם אומר לאברהם, ונברכו בך כל משפחות האדמה. איך? באמצעות המקום הזה, הר בית השם. זהו, היינו שם פעמיים, עשינו שטויות, איבדנו. עכשיו אנחנו מחכים לפעם השלישית. בפעם הזאת נביא משם אור גדול, נזכה, נתחבר לאור האלוקי. כן, כי היום השם נראה עליכם. נזכה להתחבר לזה, ונזכה באמת שמתוך כך נהרו אליו כל הגויים, ואמרו לכו, לכו ויורנו מדרכיו ונלכה בירחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים לכל האנושות. אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.